למה? מה? זה מהזמן היה פה אח שלי. זה לא משנה אם זה מזמן, השאלה אם יש לך רישיון או אין לך רישיון. יש רישיון, הכל בסדר. תלם את זה, ניסן. טוב, בסדר. עד היינו דבר. בטח. هذا عشان اريا كينج جايني هنا بده يصير يتعربد لي هنا وهنا اريا كينج ولا شيء